זה לא הגיוני. זה פשוט לא הגיוני כמה הכדורים האלה טעימים וקלים. זה לא סתם כדורי שוקולד כאלה. זה שלה ביוקר, זה עם אגוזי לוז, עם שוקולד לבן, שוקולד חלב, שוקולד מריר. תקשיבו, זה מתכון, אימאלה של מתכון. אני לא צוחקת אתכם. אז בואו תראו כמה קל לכן כדורי שוקולד שלה ביוקר. שבול אחד של פטי ביר וחצי כוס אגוזי לוז, טוחנת אותם ביחד עד לפירורים ומעביר על הקערה. במקביל אני לוקחת 200 גרם שוקולד מריר ו-250 מיל שמנת מתוקה, שמה ביחד, ממיסה במיקרוגל, פולסים קצרים עד שיש לי קרם חלק ושווה כזה, ואני מוסיפה לו שתי כפות של ממרח שוקולד. אני עשיתי ממרח כזה פסיק זמן, שימו מה שאתם אוהבים. מערבבת טוב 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 טוב, ואני שופכת מעל הפירורים שלי. עכשיו תראו, יש ביסקוויטים שהם טיפה יותר יבשים, יש כאלה שטיפה זה עובד ככה וזה מספיק. טיפה יבש, תוסיפו 3 כפות של חלב, הכל טוב, ומערבבת ככה טוב טוב, עד שיש לי ככה בצק אחיד. ואז עם ידיים רטובות אני עושה כדורים יפים כאלה מושלמים ומסדרת בתבנית. מקפיאה 10 דקות, לא צריך יותר, וכך ממיסה 200 גרם שוקולד חלב עם 3 כפות של שמן שיצא מבריק, וכל כדור אני טובלת אותו ככה בתוך השוקולד ואני מחזירה אותו חזרה לתבנית. אני אומרת לכם, גם ככה זה טעים, זה פשוט מתכון משוגע כזה. ואז אני ממיסה שוקולד לבן ומזלת לפת מעל שאמרנו ביוקר, שיהיה עוד יותר ביוקר, אוקיי? תראו, זה יפה, זה נראה, אין, זה מושלם. ואז הביס החלומי עם הנס קפה, וואו, אין, תקשיבו, 10 כאלה, כל פעם שקר לכם, נס קפה וכדור כזה ביד, אי מלא, זה מושלם. המתכון המלא אצלי באתר.